העסק שלי הוא עסק קטן באופן יחסי. אני עובד עם יועצים שבדרך כלל אני קשור אליהם בצורה פרויקטלית. בדרך כלל אני קשור לחברות גדולות שהן מרובות אתרים ושצריך איזושהי ראייה כללית כדי להבין בנושא איכות הסביבה, השפעות סביבתיות, סקרי סיכונים, סקרים סביבתיים, דברים שמשפיעים ברמה מאוד גלובלית על הארגון, ואני בעצם מוודא שהארגון מתנהג לפי המדיניות שהארגון קבע לעצמו. אחד הדברים הכי מעניינים שהיו בעסק זה שכשעסקתי בנושא חקלאות ירוקה, שאני כבר היום כמעט לא מתעסק עם זה, בעצם התבקשתי לנסוע לאיים הקריביים, לאנטיגואה, ולאשר שם איזשהו מגדל שמגדל תוצרת חקלאית שרובה ככולה מישראל אבל נמכרת באיים הקריביים, ושם ליוויתי אותו כדי להמשיך לגדל תוצרת ישראלית באיים הקריביים. הטיפ הכי חשוב זה לעשות בקרה ופיקוח על ההוצאות וההכנסות ברמה חודשית בצורה מאוד מדוקדקת. השם אקוטופ נבחר בגלל הזיקה המאוד חזקה שיש לי לנושא איכות סביבה. אקו זה סביבה וטופ זה הכי טוב שאפשר. אני באמת משתדל להשקיע את כל הכוונות שלי בסביבה. אני לוקח את הנושא של הסביבה ללב ואני גם מעביר את זה ככה ללקוחות שלי. בעצם כשעבדתי במכון התקנים הייתי ראש תחום חקלאות, ובאיזשהו שלב הבנתי שאני רוצה להיות בתוך העניינים ולקבל החלטות בעצמי עם איזה סקטורים בחקלאות אני עובד. רציתי לבחור את הלקוחות שלי ורציתי לבחור גם את התחומים שאני עוסק בהם, ולכן החלטתי שאני הולך לעסוק בזה באופן פרטי. תקופה מסוימת גם הסמכתי חקלאים לעמוד בדרישות של הקהילה האירופית לגבי חקלאות מקדמת, כמו חקלאות, חלק מחקלאות אורגנית, שימוש מושכל בחומרי הדברה ושמירה על הסביבה.